שלום, שמי ליאור, ובסרטון זה אני רוצה להציג בפניכם את היסטוריית המיקומים והיסטוריית האתרים כפי שגוגל מתעד אותם. מסתבר שהדבר מתועד אצל גוגל ולא הרבה מכירים את האופציה הזו, אז בואו נלמד איך אפשר להגיע אליהם. אז קודם כל אתם צריכים להיות מחוברים לחשבון, הנה השם שלי כאן, ליאור וייץ, אני מחובר לחשבון, אתם לוחצים על השם ולוחצים כאן על חשבון. רגע שלחצתם על השם, אתם לוחצים כאן על חשבון, כמובן שזה נכון ליום הקלטת הסרטון, שזה ינואר 2015, כי גוגל כל הזמן משנה את ההגדרות. וברגע שנכנסנו להגדרות החשבון, אנחנו יורדים כאן למטה, או טיפה, תחת כלי חשבונות או כלי חשבונות, וכאן יש לכם משהו שנקרא היסטוריית חשבון. אז הנה אנחנו נלחץ על היסטוריית חשבון ואנחנו נראה מה, לאן אנחנו מגיעים. ובכן, הגענו לעמוד שבו גוגל שומרת לנו כל מה שאנחנו עושים בארבעה מקומות, בשלושה יותר נכון, יוטיוב זה אפשר לחשוב אותו מקום אחד. אז קודם כל, דברים שחיפשת, היסטוריית כל החיפושים שלי בגוגל, בתנאי כמובן שאני מחובר לחשבון. ואז ברגע שאני לוחץ כאן על נהל היסטוריה, אגב כבר אנחנו מדבר כאן שבכל אחד מהריבועים יש לכם אפשרות להשהות את התוצאה, אבל כל עוד לא השהתם, אז ברגע שלחצתם כאן על נהל היסטוריה, אז אתם מגיעים כאן ורואים את כל מה שחיפשתם אי פעם, או לפחות לדעתי 5 שנים אחורה אצלי זה שמור, מאז שיש לי חשבון גוגל. כל מה שחיפשתי אי פעם, הכל מופיע כאן, הנה היום, יש כאן את התוצאות שחיפשתי היום, ואני יכול כאן לבחור בתאריך, אני סתם אבחר תאריך שרירותי כלשהו, אני אלך על נובמבר, אני סתם בוחר יום, והנה אני בוחר את ה-13 בנובמבר, סתם יום שרירותי שבחרתי, וזה מה שחיפשתי ב-13 בנובמבר. הכל אתם יכולים למצוא, לראות אם אתם פתאום נזכרתם שבאותו יום חיפשתם משהו, הכל נמצא כאן, פשוט כלי מדהים שגוגל מאפשרת לכם להשתמש בו. בואו נחזור עוד פעם להיסטוריית הגדרות החשבון. עוד דבר שגוגל מאפשר לכם, וזה באמצעות הטלפון הנייד שלכם, זה ניהול היסטוריה של המקומות בהם ביקרתם, או היסטוריית המיקומים שלי, או באנגלית history location. וברגע שאני אכנס כאן, אז יש לי כאן את המסלול שלי מהרגע שהדלקתי את הטלפון בבוקר. אנחנו נלך ונראה, הנה אנחנו כאן, הדלקתי את הטלפון קצת לפני 7 בבוקר, ועד היום, עד לרגע זה, את כל המסלול שעברתי. ממש מסלול שלם, מהרגע שיצאתי מהעבודה, מסלול שעשיתי, ועד מהרגע שיצאתי מהבית, ועד הרגע שהגעתי לעבודה, והנה אני נמצא כאן, שעת צילום הסרטון, 4 בינואר, זו הנקודה האחרונה שהוא תיעד במסע שלי, יש אפילו נקודה רחוקה יותר, אם נלך, אז ממש נגיע לנקודה של היום, זה 17:27. זו הנקודה האחרונה, הוא מתעד מספר שעות. כנ"ל, גם כאן אפשר לבחור תאריך שרירותי מתי שאנחנו רוצים. זה כאן טיילתי ביום שישי, אפשר לראות את המסלול שעשיתי בשני לינואר. אם אני סתם אלך על הטיול שלי, לטיול שלי שעשיתי בצפון, זה היה בחודש אוגוסט, ב-17 לאוגוסט. אז הנה, מתל אביב, נסעתי לנהריה, כל הנקודות שעצרתי בדרך, שעה מדויקת של אותה נקודה שעצרתי בדרך, פשוט מדהים. מה שכן, זה דורש מכם להתאים את הטלפון הנייד גם. גוגל מסביר בצורה מאוד פשוטה, אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, אבל גוגל מסביר בצורה מאוד פשוטה איך אפשר להתאים את הטלפון הנייד כדי שזה יופעל אצלכם. זה חשוב מאוד, יש לזה משמעויות מאוד גדולות,
כמעט בכל תחום. מספיק שנזכיר תחום אחד, שאם מישהו יבוא ויטען שהייתם בנקודה מסוימת, אז אני פשוט יבוא אליו ויגיד לו, סליחה, מה פתאום, לא הייתי בנקודה הזו. הנה, בחרתי את התאריך, זה היה בדצמבר, אתה טוען שבדצמבר אני הייתי במקום מסוים, אז הנה, אני אוכיח לך ב-18 לדצמבר, אתה טוען שאני הייתי כאן, לא, אני הייתי בכלל כאן, הנה זה כאן, יש לי תיעוד מדויק איפה שהייתי, זה יכול לעזור לכם בכל מיני מובנים אחרים. נחזור עוד פעם להיסטוריית המיקומים, וכאן יש לנו שני חיפושים לגבי יוטיוב, שניהם קשורים ליוטיוב. קודם כל, כל הסרטונים שצפיתם בהם ביוטיוב, ברגע שאני אלחץ על זה, אז אנחנו נראה כאן לפי סדר את כל הסרטונים שצפיתי בהם ביוטיוב. ממש, כל הסרטונים שצפיתי בהם, הכל נמצא כאן, ו... אם נחזור אחד אחורה, החיפושים שלי ביוטיוב, כנ"ל, אני יכול להיכנס ולראות כל מה שחיפשתי. כן, אלו הדברים שחיפשתי ביוטיוב, ואפשר לראות כאן את כל החיפושים שלי, מתי גם חיפשתי אותם, כך שגם כאן אתם יכולים ללכת אחורה כמה שאתם רוצים, כאן חיפושים נוספים, אתם זוכרים שחיפשתם משהו לא מזמן, לא מזמן, אז אתם יכולים למצוא את זה בקלות. זהו, זה נכון לעכשיו הסרטון לגבי היסטוריית החשבון שלכם. כנ"ל, רק שתדעו, אתם יכולים להשאות כל חיפוש אם אתם לא מעוניינים, אבל אני, המלצה שלי להשאיר אותם, זה טוב, רק לכם יש גישה לחשבון מן הסתם, אז רק אתם תדעו להגיע אליהם. זהו, תודה לכם, ביי.